נדמה לי שיש כאן במסגרת ההצעות לסדר אמבוש די מכוון של חברי הכנסת מהקואליציה נגד העבודה הסדירה והדמוקרטית של ועדת הכלכלה. אנחנו רואים את זה כאן, כולל, נדמה לי שכבר הדברים שנאמרים כאן ברור לאן הם מכוונים, הם לא מכוונים להרכאה הזאת הדמוקרטית, הם מכוונים להרכאות אחרות, שאולי מתכוונים לגשת אליהם או בצורה יזומה, שנייה, אני ברשות דיבור, סליחה, או בצורה יזומה או כמענה לעתירות שיבואו. אני מציעה לחבריי מהקואליציה לקרוא את סעיף 52, הוא הוקרא כאן על ידי היושב ראש לפני דקות ספורות, זה לא סעיף יותר מדי מסובך. הסעיף קובע בפירוש שהממשלה יכולה להיוועץ בוועדת הכלכלה אם היא מחליטה שמשיקולים מדיניים וביטחוניים, היא מחליטה בכלל לפנות לסעיף הזה. עכשיו, אני רוצה לומר על זה שני דברים. אחד, עצם הפנייה לסעיף הזה, היא העניין כאן שעומד למחלוקת. היא הדבר ששנוי כאן במחלוקת יותר מכל. זה הליך תקדימי, זה הליך נדיר, וזה הליך שיש... רק שנייה, חברים יקרים, אני לא זק... אני, שאלתם אותי את השאלה. אם זה הדיון, זה מכלל. סליחה, חבר הכנסת מיקי מחלוף. בבקשה. אני מאוד מבקש, כל אחד אמר את דעתו, אני מבין שאתם חדים על העניין, וזה בסדר גמור. לא, אומרת, איך אומרים, אין לי 73. בסדר, העניין די ברור, אנחנו מכירים, זה בסדר גמור ואני מכבד, וגם אני אתייחס באמת בכבוד לשאלות שאתם מתייחסים, רק בוא נתקדם בהליך שלא יתעכב בעוד חצי שנה. לא, כן, אנחנו כולם פה מדברים לפרוטוקול שמתכוננים לקראת שהפרוטוקול הזה יוקרא בדיונים בערכאות הבאות. אז בוא נגיד את הדברים כפי שהם. יש כאן מחלוקת, או אפילו הייתי אומרת, סימן שאלה זוהר ומהבהב על עצם ההליך הזה של פנייה לסעיף 52. על זה אנחנו מדברים, ומה שאתם מנסים... וואלה, אפשר להשלים את המשפט? אין, תשלים. ומה שאתם מנסים להרער, יש ערעור על עצם הפנייה לסעיף, אחרת לא היינו מתכנסים, אחרת הממונה היה אומר את דברו, והמתווה לא היה יוצא לפועל. אתם מנסים להרער... לא, אני דיברתי... אתה רוצה ש... אתה מדבר, אתה תלחש, אולי זה יקרה לדבר. אומרים שיש לו קול כמו של דיבי. אתם, מה שאתם מנסים עכשיו לעשות, זה לבוא לכאן ולהטיל דופי, לא במה שצריך היה להטיל בו דופי, וזה בהליכה למסלול הזה, העקום הזה, הבלתי שקוף הזה, הבלתי דמוקרטי הזה, שהיה צריך להוריד ממונה על הגבלים עסקיים, ראש רשות חשמל ושר בממשלה, כדי להגיע לרגע הזה, אתם מנסים להרער על אחרי שעשינו את כל זה, נשאר הליך אחד בחוק שאתם רוצים להפוך אותו לאות מטה, ולחוכת ויתלולה, ולהצגה בלבד לסמן וי. את זה אנחנו לא ניתן לכם. ברשות היושב ראש, אנחנו בדיוק את זה לא ניתן לעשות. התקיים כאן דיון כמו שלא התקיים את הפרוטוקולים של צוות קנדל, לא קראנו, כי לא היו כאלה. את הפרוטוקולים של הקבינט המדיני-ביטחוני, שבו נלקחה ההחלטה הזו, לא קראנו, כי זה סודי. זה המקום לנהל את הדיון, ואין בלתו, ואנחנו ננהל אותו בצורה המקצועית והעניינית ביותר, כמו שאמר היושב-ראש. חבר הכנסת ינון.